בפרשת קורח, ונמצאים גם כן בראש חודש תמוז. אז נתחיל קודם כל על עניינים של תמוז, ואחרי תמוז, בעזרת השם, נעבור לפרשת קורח. רבינו בתורה ריש י"ז אומר, זכרו תורת משה. זה כתוב בסוף מלאכי, בסוף התנ"ך. ראשי תיבות תמוז, זכרו תורת משה. ראשי תיבות תמוז, חסר ו. בראשי תיבות חסר לנו את האות ו. מה הסיבה שחסר את האות ו? כי אז בתמוז צריכים להמשיך הזיכרון לתקן השכחה. זכרו תורת משה. העבודה של החודש זה להמשיך את הזיכרון, זכרו תורת משה, לתקן את השכחה. למה זה שייך דווקא לחודש תמוז? כי אז בחודש תמוז נתהווה השכחה. כי מה שאנחנו לומדים תורה ושוכחים, אומרת הגמרא, כי על ידי הלוחות שנשתברו בחודש תמוז נתהווה השכחה, כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה במסכת עירובין, אלמלא לא נשתברו לוחות הראשונות לא נשתכחה תורה מישראל. אז מה שגרם את שכחת התורה זה שבירת הלוחות שהיו בי"ז בתמוז. אפשר לקשר את זה, הוא מקשר את זה פה למשהו אחר, אבל זה יפה לקשר את זה גם לשישה סדרי משנה. ועל כן חסר וב מתמוז כנ"ל, כי מאחר שנשתברו הלוחות נסתלק הוו, כי הלוחות הם בחינת וו. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, הלוחות אורכן שישה ורוחבן שישה. אז סילוק הוו, שזה המרמז על הלוחות שאורכן היה שישה טפחים ורוחבן היה שישה טפחים, סילוק אותם שישה טפחים, סילוק הלוחות, זה גרם שכחה בעולם, זה גרם את שכחת התורה. לכן העבודה של החודש שבו נשתברו הלוחות, שבו נסתלקה הוו מהעולם, זה זכרו תורת משה וחסר את הוו, כי זה גרם את השכחה, ולכן העבודה היא לזכור. אומר רבינו עוד ראשי תיבות, גם זמן מתן תורתנו זה גם כן ראשי תיבות תמוז. למה? כי אמנם חג מתן תורה זה חג שבועות, אבל זמן מתן תורתנו זה היה בשבוע בי"ז בתמוז. כי בתמוז ניתנו הלוחות, כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה. וגם כאן עוד פעם, גם כאן חסר וב. למה? כי אמנם ניתנה תורתנו, אבל זה לא נשאר בידינו. התורה, ההתגלות של התורה, זה פרח מאיתנו. כלומר שאז נשתברו הלוחות שהם מבחינת וב, כאן נזכר להם. אבל צריך לדעת שבאמת התורה כן ניתנה. רק כמו שרבינו אומר, רק נחסר הוו. התורה כבר ניתנה, אלא שהיא נעלמה, היא התעלמה. וזה נקרא שכחה. שכחה זה לא שאתה לא יודע מהדבר בכלל, אלא הדבר היה ידוע לך ונשכח מאיתך, נעלם ממך, עבד לך. ויש בזה כבר תועלת, למה? כי זה כבר ניתן לך, אז יותר קל להשיב את זה, יותר קל להחזיר את זה, לזכור את זה. לכן עיקר העניין של החודש הזה זה עניין של תיקון השכחה. מובא על פי ספר יצירה שהחודשים תמוז ואב הם חודשים שכנגד העיניים. רבינו בתורה נ"ד מקשר את העניין של הראייה ושל השכחה אחד בשני. העיניים והזיכרון הם הולכים ביחד.
בתורה נ"ד, באות ד', אומר רבינו, וכדי לשמור הזיכרון הנזכר לאל, צריך לשמור את עצמו שלא ייפול לבחינת רע עין, לבחינת מיטת הלב. כשאדם יש לו עין לא טובה, יש לו רע עין, אז מה שנמשך מזה זה מיטת הלב. מה הכוונה מיטת הלב? כי עיקר הזיכרון תולה בעין בבחינת ולזיכרון בין עיניך. כי השכחה באה על ידי רע עין, על ידי מיטת הלב, בבחינת נשכחתי כמת מלב. אז מקום השכחה זה דווקא בלב. כי רע עין ומיטת הלב הם בחינה אחת, כי שוריינה דעינה בליבה טליה. הגמרא אומרת שאם אדם יש לו כאב עיניים, אז זה יכול להיות חולי שיש בו סכנה, כן? תינוק דקייב לעיני, לא עושים לו ברית מילה. מה? רק יש לו דלקת בעין, מה קרה? אדוני, העין קשורה ללב, כי שוריינה דעינה בליבה טליה. העין והלב הולכים ביחד. לכן, כשאדם הוא חס ושלום רע עין, זה גורם, זה נקרא רע לב, זה נקרא מיטת הלב. ועל כן מביא רבינו דוגמאות לזה מהתנך. נבל שהיה רע עין, נאמר בו, העונש שלו היה, וימות ליבו בקרבו, מיטת הלב. מה זה נוגע אלינו? מה זה מיטת הלב בעבודת השם? שרבינו אומר פה צריך להיזהר לא להיות רע עין, ואנחנו מדברים עכשיו על חודש תמוז, שזה כנגד העין, וזה זכרו תורת משה, צריכים לתקן את הזיכרון, הפך השכחה. איך מתקנים את העין? מה זה קודם כל? להבין מה זה מיטת הלב ומה זה הזיכרון דקדושה. אז אומר רבינו, מיטת הלב היא בחינת שברי לוחות. מה שהלוחות נשברו והתורה פרחה, אותיות פורחות באוויר, וזה נקרא שירד שכחה לעולם, נעלם, נהיה מציאות שאפשר שתיעלם התורה. לכן זה השורש לשכחת התורה. כי בעיקרון דבר רוחני, רבינו אומר בתורה קוף יוד נראה לי, לא יכול להישכח. למה? כי דבר רוחני לא תופס מקום, אז אין סיבה שהוא ישכח. תאי הזיכרון הם מוגבלים בזכירה, כיוון שזה כמו כל דבר גשמי שאתה ממלא אותו, אז יש לו יכולת כיבול מסוימת. כשאתה עובר את היכולת כיבול, אז הוא מפנה, הוא מפנה את עצמו ונותן לך, אתה קולט נתונים חדשים. אבל מתנה גם גם מתנה. כן, אבל כמה, מי שיש לו מתנה, תמיד יש גבול לכוח הזיכרון. אחד יכול לזכור המון, כל אחד לפי הכלי שלו, אבל זה כלי מסך הכל שזוכר. יש דברים שאתה דוחק אותם. זה נכנס לתאי יחסון, נקרא לזה. זה לא עומד לך בזיכרון, אבל כל זה רק אם הכוח הזיכרון שלך הוא גשמי, אז הוא מוגבל, יש לו יכולת זיכרון מסוימת, לפי היכולות שיש לך. יכול שפיתחת, הבקת אותם, אבל זה גבולי. דבר רוחני, אבל אומר רבינו בתורה קופיון, לא תופס מקום. אז אתה יכול לזכור אותו לנצח. אין, הוא לא תופס מקום, הוא לא מפריע לאף אחד. לכן מי שרבינו אומר שם, על הפסוק לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, מי שהתורה אצלו היא לא ממשית, היא לא גשמית, אין בה ממשות, אלא היא כולה רוחניות זכה ותאורה, אז הוא יכול לזכור אין סוף. כשהתורה ירדה בהתחלה, הלוחות היו מעשה אלוקים גם כן. לא רק התורה עצמה הייתה, גם הכלי של התורה גם כן היה רוחני. הוא גם כן היה אלוקי. כל דבר שהוא אלוקי הוא מעל הזמן והמקום. למה אבל כתוב שבעתיד לא... אחרי שאדם נפטר והיו לו תאוות, כאילו התאוות ממשיכות איתו. אבל זה גשמי. כי זה במידות נאחז. התאבות נחזות במידות, יש מלבושים לנפש, שהמלבושים זה המידות של האדם, והמלבושים של הנפש נשארים. יש משהו שממצע
בין הגוף לנשמה. זה נקרא, הלבוש הזה קוראים לו מידות. והוא סופג את כל המידות של האדם. והוא המלבוש של הנפש. כביכול הוא הממצע והמתווך. וכשאדם עוזב את העולם, המידות כביכול עולים איתו גם כן. אז זה נקרא שאתה ממשיך איתו. המידות זה ממצע בין הגשמי לרוחני. נחזור לעניין שלנו. אז כשהלוחות היו מעשה אלוקים, הלוחות היו רוחניות גם כן, אלוקיות, זה היה מציאות שאין שכחת התורה. לא שייך שיש שכחת התורה. כי התורה ירדה באופן רוחני לעולם שאין בו שכחה. ומעל המציאות של שכחה. מעל מקום וזמן. אבל כשנשברו הלוחות, בזה בעצם התאווה בעולם מציאות שיכול להיות שתיעלם תורה. שיהיה תורה שפתאום לא יראו אותה. אותיות פורחות באוויר, התורה לא נמחקה, האותיות נשארו קיימות, אבל הן פרחו באוויר. ההתגלות שלהם נעלמה. זה נקרא שכשנשתברו לוחות, ירדה שכחה לעולם. נהיה מציאות שהתורה למדת אותה, אבל היא יכולה להיעלם ממך. היא נכנסה לאלם. ואתה צריך לדאוג לזכור את התורה. דהיינו, להמשיך חזרה מציאות של הלוחות, של לוחות קיימות. אומר רבינו, באדם, איפה זה מתבטא? זה נקרא מיטת הלב. למה? ומיטת הלב היא בחינת שברי לוחות. לב הוא בחינת לוחות, בבחינת כותבי הלוח ליבך. ושכחה ילדי שברי לוחות, כמאמר חכמינו זכרונם לברכה, אלמלאנו שתברו לוחות הראשונות, לא הייתה שכחה בעולם. נמצא שעיקר השכחה ילדי רע עין, שהוא בחינת מיטת הלב, שהיא בחינת שברי לוחות, שמשם עיקר השכחה כנזכר לאל. אומר רבינו, אם כתוב כותבי בלוח ליבך, זה פסוק שנאמר בשבח התורה, שצריכים לכתוב את התורה על לוח הלב. ומי שזוכה באמת, יש לו לב, יש לו לוח הלב, אז הוא חוזר למציאות של נתינת התורה הראשונה. אז התורה לא נשכחת ביתו. רק מה הבעיה? שלנו יש שברי לב. אין לנו כל כך לב שלם. אין לנו, לא אין לנו את העבודה של כותבי מלוח ליבך. אני לומד תורה, אבל זה לא נכתב על לוח ליבי. זה לא נכתב על לוח ליבי. אני למדתי תורה, אני יכול לחזור לך בשעות הקרובות על מה שלמדתי, כי זה עומד בזיכרון הפעיל, הזיכרון הקצר, מה שנקרא. אבל אחרי זה, זה יורד את היחסון לאט לאט, והגיעו דברים חדשים. זהו, אני לא זוכר. אבל דבר שאני אכתוב אותו על לוח ליבי, אני אזכור אותו לנצח. וכל אחד מאיתנו יש לו כאלו דברים בחיים. דבר שנכתב לך בלוח ליבך, אתה זוכר אותו תמיד. כל דבר שהצליח לפגוע בלב, לא רק נכנס למוח, אלא פגע גם בלב, אתה זוכר אותו. אתה נזכר, כשאתה נזכר אותו, אתה נזכר אפילו בחוויה ובהרגשה ובהתפעלות שהיה לך באותו מאורע שאתה חקקת אותו בלב שלך. המאורע שהתרגשת ממנו, אתה זוכר אותו שנים רבות. כותבי מלוח ליבך. פה בתורה נ"ד, ועוד ד', אומר רבינו, שאם אתה רוצה לזכות ללב, זה תלוי אם אתה טוב עין או רע עין. אומר רבינו, משהו רע עין, נאמר בו מיטת הלב, כמו אצל נבל, וימות ליבו וקרבו. גם עכשיו רבינו יביא לנו עוד דוגמה מאבשלום. ואבשלום, שהיה אינו ראה במלכות אביו, על ידי זה נאמר בו גם כן מיטת הלב, שנאמר, ויקח שלושה שבטים ויתקעם בלב אבשלום. יואב לקח שלושה שבטים, תקע אותם בלב של אבשלום. למה דווקא בלב? מידה כנגד מידה. שו יד עינה בלי בטליה. אבשלום אינו הייתה רעה במלכות אביו, לכן עונשו שליבו ידגר. אבל זה מישהו שהוא לא רוצה להשתנות, למשל. יכול להיות? רבינו מלמד אותנו עכשיו רק עצה. איך אתה רוצה להתחיל לזכות לזיכרון לקדושה, אז אתה צריך להתחיל לעבוד על מידת טוב עין. להיות טוב עין. איך נהיים טוב עין? זה אני לא יודע בעצמי. אני גם צריך שידריכו אותי איך נהיים טוב עין. אז זה אמר. אבל אפשר לעשות פעולות שגורמות לך להיות טוב עין.
אם אתה תראה, כל יום תיקח לך שתיים, שלושה אנשים, ותחפש את הטוב שבהם, ותבליט את הטוב שבהם, אז אתה לאט לאט תקנה מידה טובה. כי דרך האדם, טבע האדם, זה אני רואה מישהו, ישר אני רואה את הרע שלו. זה הטבע. אתה רואה מישהו, אתה בוחן אותו מיד, יש לו את הבעיה הזאת, הבעיה הזאת, הבעיה הזאת. אבל יש לו אלף דברים טובים, נכון שאני רואה את עצמי, אבל יש לו אלף דברים טובים גם. יש לו יותר מאלף דברים טובים, למה אותם אני לא רואה? זה נקרא שאנחנו לצערנו נפולים במציאות של קריאת רע עין, שאנחנו רואים קודם כל את הדברים. אבל זה עדיין לא נורא, יש רע עין יותר גרוע, שממש אינו רע, הוא לא רוצה שהשני יצליח. זה עוד יותר גרוע. כן, שזה הבחינה של נבל, שאינו הייתה, היה רע עין בדוד, של אבשלום, שאינו הייתה רעה במלכות אביו. כבר עם הרעיון הוא השתמש כנגד, הוא כבר עשה פעילויות כנגד. זה עוד יותר בעייתי. אבל צריכים להיות טוב עין. כשאדם הוא טוב עין, אז גם הוא זוכה ללב טוב. גם הלב שלו נהיה טוב, יש לו לב, יש לו חוטבי מנוח לבך. רבינו בשיחות הר"ן, תביא שיחות הר"ן משם. הוא גם אומר משהו על קיום שכחה, שזה... קיבלת את ההודעה לגבי... העולם אומרים שהשכחה זה דבר לא טוב. כן, זה שיחה אחרת, אבל אני רוצה שיחה צדיקה לב. אמנם זה לא על זיכרון, השיחה, אבל זה על תורה. על תורה. רבינו אומר, סגולה להתמדה. מי שרוצה להיות מתמיד בתורה, שיזכה להיות מתמיד בלימודו, ולהיזהר לבלי לדבר על שום איש ישראלי. לא לדבר על יהודים. כמו כשהקלה היא יפה, אז זה היה אהבה בשלמות. אבל כשיש להקלה איזה חיסרון ומום, אז היא בוודאי אין אהבה בשלמות. כמו כן התורה נקראת קלה, כמו שכתוב תורה, ציווה לנו משה מורשה. דורשים, חז"ל, רבותינו, זכרונם לברכה למילה מורשה, אל תקראי מורשה, אלא מאורסה. דהיינו התורה היא נקראת קלה. וכל אחד מישראל יש לו חלק בתורה, כל אחד מישראל יש לו אות בתורה, כי 60 ריבו אותיות התורה זה כנגד 60 ריבו נשמות ישראל. וכשיש חיסרון באחד מישראל, נמצא שיש חיסרון בתורה, ששם שורש נשמות ישראל כנזכר לאל. ועל כן בוודאי אפשר לאהוב את התורה בשלמות, כמו קלה שיש לה איזה מום, קשה לאהוב אותה. למה? כי יש תמום. אותו דבר, אם אתה רואה חסרונות בעם ישראל, אתה לא פוגם את עם ישראל, אתה פוגם את אותיות התורה. ממילא קשה לך לאהוב את התורה, כי כביכול פגמת בתורה חס ושלום. אבל כשיזהר מלדבר על שום ישראל, ולבלי למצוא שום חסרון בשום ישראלי, נמצא השם בתורה שום חסרון ומום. התורה יפה, התורה שלמה, זה בוודאי. יואב את התורה מאוד, ואז אם ממילא, כדרך מי שאתה אוהב, יתמיד בלימוד התורה מגודל אהבה, כנזכר לאל. מסביר את זה פה רבינו על הפסוק, וזהו תורת השם תמימה, בשיבת נפש. היינו, כשהתורת השם היא תמימה, היא תמימה, הכוונה היא שלמה, בלי שום חיסרון ומומך, על זה שאתה רואה את הטוב שבכל יהודי, אז אתה רואה את הטוב שבאותיות התורה, דהיינו כשנזהרים לבלי לדבר ולבלי למצוא שום חיסרון ושום ישראלי שהוא עוד מהתורה, נמצא שאז תורת השם תמימה בלי שום חיסרון ומום. כזאת תורה, ממשיך הפסוק ואומר, היא משיבת נפש, היא נותנת לך הרגשה טובה לנפש, כי אז דייקה זוכים לאהבת התורה ומרגישים טעם מתיקות התורה שמשיבה את הנפש, מאחר שאין לה שום חיסרון כנזכר להם, ואז זוכים להתמדה כנזכר להם. אז זה עצה טובה לאהבת התורה, להתמדת התורה, לא לדבר על שום יהודי. פה אנחנו אבל דיברנו מקודם על נקודה אחרת, שרבינו אומר שכדי לזכות שבכלל יהיה לנו לב שלם, שלא יהיה לב שבור, שיהיה לב טוב, שלא יהיה לב רע, צריך להיזהר מלהיות רעי. ועל ידי זה רבינו אומר, אתה זוכה לזיכרון דקדושה. בתורה נ"ד ספציפית רבינו מדבר מה זה זיכרון דקדושה, זה, אני קורא תחילת א' פה, כי צריכים לשמור מאוד את הזיכרון
שלא ייפול לשכיחה בחינת מיטת הלב. ועיקר הזיכרון הוא לזכור תמיד באלמא דעתי, שלא יהיה בדעתו חס ושלום שאין עולם אלא אחד. לזכור את התכלית, לזכור את המציאות הזאת שאנחנו צריכים לתת דין בחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לזכור שפה זה רק עולם העבודה, אבל התכלית המכוון זה עולם הבא, ולזכור להכין את עצמנו בפרוסדור כדי שנזכה בעזרת השם להתכנס לטרקלין בצורה הנאה, בצורה יפה ומכובדת. כן, אז זה צריכים לשמור את הזיכרון. זה אומר רבינו שאתה יכול חס ושלום לאבד את הכל, איך? על ידי רעי. כי על ידי רעי נופלים למיטת הלב, נופלים למיטת הלב, זה נקרא שבירת הלוחות, זה נקרא שכחה, אתה נשכח ממך האור של התורה, אתה לומד תורה, אתה יודע תורה, הכל, אבל זה נשכח ממך, זה לא עומד לך בזיכרון החי, זה לא עומד לך, ואז חלילה זה מסוכן מאוד. רבינו בהמשך תורה נ"ד אומר לנו, לפני שנמשיך תורה נ"ד, נחזור שנייה לתורה רש"ז. רבינו אומר, חודש תמוז זה זכרו תורת משה, צריכים לזכור. אז קודם כל, אמנם רבינו הביא את העניין של חטא העגל, שזה היה גרם את השבירה של הלוחות. אבל יש עוד דבר שגם כן קשור לכל חודש תמוז. לכל חודש תמוז. ורש"י בפרשה הקודמת, בפרשת שלח לך, מחבר אותם ביחד. מחבר אותם ביחד. זה עניין של המרגלים. המרגלים יצאו אתמול, אתמול הכוונה לפני כמה שעות, זה היום, בכפתת סיוון הם יצאו לרגל את הארץ. והם הביאו דיבה רעה. הם דיברו לא טוב על הארץ. ולכן הם נענשו כמו שדיברנו שבוע שעבר, כמו שקראנו פרשת השבוע שבוע שעבר. גם כן ממילא מובן שהפגם של דיבור ומוכרח שלפני כן הייתה להם עין רעה, כן? וגם זה כתוב בזוהר שהמרגלים מתי היה להם גם כן עין מסוימת, בחינה של עין רעה. למה? כי הם ידעו, אומר הזוהר, שכשהם שיכנסו לארץ הם לא יהיו נשיאים. אז זה נקרא, זה הבחינה של עין רעה במלכות של השני. זה לא רוצה שאחר ייקח לו את הכיסא, זה סוג של עין רעה. אז זה גרם להם לדבר, להוציא דיבה על הארץ, וזה הפגם. בפרשה ראינו אבל, פרשת שבוע שעבר, שזה מחובר ביחד, העניין של חטא העגל וחטא המרגלים, מחובר ביחד. למה? כי כתוב שהם נענשו להיות 40 שנה במדבר, יום לשנה, יום לשנה. לכאורה זה היה צריך להיות, אם זה הולכים לפי 40 שנה בגלל חטא המרגלים, היו צריכים לעשות 40 שנה ממתי? מחטא המרגלים. חטא המרגלים היה בשנה שנייה, אז היו צריכים להיות במדבר 41 שנה, לא 40 שנה. אלא אומר רש"י, מביא דברי חז"ל, שמאז שהיה חטא העגל, כבר עלה במחשבה להעניש אותה, רק לא העניש עד שהיה את חטא המרגלים. אז יש קישור פנימי בין חטא המרגלים לעת. מה הקישור באמת? מה הקישור? כי יש שאלה קשה מאוד שקשה לכולם. למה יש כזה עונש חמור ונורא על חטא המרגלים? נכון שזה הוציאו דיבה על הארץ, ודאי שיש בזה כל מיני עומקים, על גבי עומקים מה היה הפגם שם. אבל בדרך הפשט גם צריכים להבין מה היה הקושי הגדול. אז רש"י אומר בפרשה שאחרי שעם ישראל שמע את דברי המרגלים, הוא אמר ניתנה ראש ונשובה, רצו לחזור חזרה למצרים. אבל על המילים ניתנה ראש מסביר רש"י, בוא ונעבוד עבודה זרה. נמצא שחטא המרגלים הוא ממש בן זוגו של חטא העגל, שניהם זה חטא עבודה זרה. ניתנה ראש, בוא נחליט לעצמנו מה שצריך.
אז הם קשורים אחד לשני, חטא המרגלים וחטא העגל. אז חודש תמוז, שהוא כל כולו היה זמן שהמרגלים היו בארץ, זה זמן שטוב מאוד וראוי להתחזק בו באמת בשני דברים. גם בשמירת העין, כמו שאמרנו שכתוב שחודש תמוז הוא כנגד העין, אז יאות, לפי מה שבן אמר פה בתורה נון ד' זה לזכות לעין טובה, שעל די זה נזכה ללוחות הלב, שהתורה נוכל לכתוב אותו על לוח ליבנו, וזה תלוי בעין טובה, כשאתה רוצה טובה את השני, וגם בשמירת הדיבור, כמו שראינו שזה גם ההצעה השנייה, להיות סגולה להתמדת התורה, לא לדבר על שום ישראלי. שתי עבודות ששתיהם קשורים לעם ישראל, לב טוב על כל יהודי, דיבור טוב על כל יהודי. תראה בכל אחד את הטוב, ותדבר על כל אחד את הדברים הטובים. אל תראה, אל תסתכל עליו בעין רעה, ואל תדבר עליו דיבורים רעים. זה מתקן את פגם המרגלים, זה מתקן את חטא העגל שגרם את השבירה, שאז שבירת הלוחות אז ירדה שכרה לעולם. וזה נקרא זכרו תורת משה עבדי. לכן זה יפה גם כן שרואים בחוש, שעכשיו בזווית אחרת של עיניים, שבאמת החודשים תמוז ואב, שהם כנגד העיניים, זה החודשים שצריך מאוד מאוד להתחזק בהם בפועל, בשמירת העיניים, כן? כי זה, שמירת העיניים הזאת היא... זה גם חודשים של עשב, לא? תמוז אב. כן, כתוב. אבל מה הקושי? כיוון ששוב, כשיש שבירת הלב, כשהלוחות, האור של התורה לא מאיר, אז באמת, התאבות גוברות, התאבות מתגברות. השכחה יורדת לעולם, יורד שכחה, בעיקר השכחה, זה בעניינים של... שאתה נמשך אחרי גשמיות העולם הזה, אחרי תאבות העולם הזה. אז באמת העבודה של החודשים האלו, תמוז ואב, זה לחדש, לחזק את העיניים של הקדושה, לחזק את העין של הקדושה, לחזק את הזיכרון של הקדושה, לזכור שיש עוד עולם, כשאדם הזיכרון של העולם הבא פעיל אצלו, אז הוא לא נמשך אחרי התאבות יותר מדי. למה אנחנו נופלים בתאבות, נופלים במידות הרעות? כי הזיכרון שלנו לא כל כך חזק. אנחנו לא זוכרים את התכלית. אני לא זוכר שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליי עכשיו. אני לא זוכר שכל מעשיי בספר נכתבים. אני לא זוכר שעל כל דבר אני צריך לתת דין וחשבון. הרי אם אני אזכור שאני צריך לתת דין וחשבון, אני אדבר אחרת, אני אחשוב אחרת, אני אשמע אחרת, אני אסתכל אחרת. אני אתייחס לכולם אחרת. הרי אם אני יודע שמישהו שנמצא באיזה מבחן, באיזה רעיון עבודה, שהוא יודע שהוא מסתכל לאיך הוא מתנהג ביחסי אנוש, אז הוא, אתה תראו אותו הולך מעודן, כאילו, למה? הוא יודע, בוחנים אותי עכשיו, מסתכלים עליי. אדם צריך לדעת, תמיד מישהו מסתכל לך מלמעלה, זה נקרא זיכרון פעיל. כשאתה זוכר, דע מה למעלה ממך. יש למעלה, מסתכלים עליך כל רגע. רואים אותך, כותבים את כל מעשיך, אתה תצטרך את הדין לחשבון על כל דבר. אם אתה תרגיש את זה, אתה ודאי תהיה צדיק בזמן קצר מאוד, כל אחד יהיה צדיק בזמן קצר מאוד. אבל מה, יש שכחה? יש שכחה, כיוון שנשברו הלוחות, כיוון שהיה עבודה זרה, הכנסנו דברים אחרים, ניתנה ראש, יש דברים אחרים בראש, זה עבודה זרה, עבודות זרות, אז מילא ירדה שכחה לעולם. מה הדרך לתקן? טוב עין, כשתרצה של השני יהיה טוב. התאבות מושכות אותך שאתה רוצה את הכל לעצמך. המידות הרעות, אתה רוצה את הכל לעצמך. טוב עין, אתה רוצה של השני יהיה טוב. השני יהיה טוב, זה הכלי לקבלת התורה. למה? כשרוצים של השני יהיה טוב, זה מידה של ענווה. אני מוותר על עצמי, אני נותן לשני, כך רבינו אומר, בתורה כ"ב, על מאמר חז"ל אומרים, שכל המתפלל על חברו נענה תחילה. למה? למה דווקא הוא נענה תחילה? וזהו שם באות י' בתורה כ"ב. וזה שאמרו אבותינו זיכרונם לברכה במסכת בבא קמא, המבקש רחמים על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. כי מה שצריך לאותו דבר ולא מבקש על עצמו הוא מחמד שהוא בבחינת עין, ובחינת תחילה, היינו קודם הבריאה,
הוא מחמד שהוא בבחינת תחילה, עדיין שהוא אנוותן, אז על ידי זה הוא נכלל במציאות של קודם הבריאה, על ידי זה הוא נענה תחילה, כי הוא לפני המציאות של הבריאה. דהיינו, אחרי זה פה אבינת נותן פה איזה הסבר, שזה כל המציאות שאתה צריך משהו, אתה מתפלל על חבר שלך לפני שאתה מתפלל על עצמך, זה ממש תנוותן, אתה מכשיר את השני יותר, זה טוב, איי. איי טובה על השני, אתה רוצה שהשני יהיה טוב, אתה רוצה שמה שיהיה, שיהיה לו טוב, אתה לא מחפש לקחת את זה לעצמך, זה הכלי שקבלת התורה. משה רבינו זה שהוריד את התורה לעולם. מה המעלה הגדולה של משה רבינו? ענווה. לכן חז"ל אומרים, ענווה גדולה מכולם. למאן דאמר אחד, אבל ענווה. המעלה של משה רבינו, הנקודה שלו, זה ענווה. ענווה, וזה עניין של טוב עין, או לב טוב, שגם תלמידי רבי יוחנן, בן זכאי, איזה דרך שבכל האדם, אז כתוב שם עין טובה ולב טוב, שזה הדברים האלו, עין טובה של לב טוב, זה גורם שאתה זוכה לזיכרון לקדושה, אתה זוכה לענווה, אתה יכול לוותר על התאוות של עצמך, אתה יכול לשמור את עצמך, אתה יכול גם אחר כך בגשמיות מה שאמרנו, שמירת העיניים, שזה מחזק את העיניים של הקדושה, על ידי זה זוכים להמשיך השגחה פרטית, שהשם ישגיח על עם ישראל במשגחה פרטית, וזה עיקר העבודה, שוב, העבודה של החודשים האלו, שזה צריך באמת יותר ויותר ויותר לעורר את ההשגחה פרטית בחודשים האלו. כמו שכתוב בזוהר, שיש 4 חודשים בשנה שצריך בהם יותר, נקרא לזה רחמי שמיים. צריכים להגביר בהם רחמי שמיים. קצת קשים. כל מי שיגביר בהם רחמי שמיים, יזכרו לו את זה לטובה בשמיים. תדע 4 חודשים? טבת ושבט, תמוז ואב. זה 4 חודשים שנשייכים לעשיו הרשע. ככה כתוב. ומי שכנו... טבת ושבט. טבת זה 10 בטבת. כן, כן, חורבן הבא. זה היה חגים של אדם הראשון. למה זכרתי שדווקא זה 3 חודשים? לא, תמורה זה כסלב טבת. זה החגים שלו, 8 ו-8. בטבת יש ככה זוהר אומר, זה חודשים כאלה, חודשים שיש בהם גבורות יותר. עבודה זרה גם, כאילו המשמות נגיד, כאילו תמוז, יש איזה כאילו ציור של העבודה זרה. זה שם של עבודה זרה. כן, שהיא כאילו מאוד... אבל מה, אני אומר עכשיו בעבודה שלנו, בימים האלו, של תמוז ואב, ככל שנזכה להגביר, לחזק את עיני הקדושה, את הטוב העין, את שמירת העיניים, את העבודה שדיברנו עליה השבוע שעבר, שזה אומנם, זה לא, זה באופן, זה נקשר קצת באופן ממילא, זה העניין של צער החורבן. צער החורבן זה גם כן עניין של לבכות, לבכות על החורבן, מי שיכול, מי ש... אני לא יודע מי יכול היום, אבל כשמי שכן יכול לבכות על חורבן, אז זה גם כן, זה תיקון העיניים. כיוון שרבינו מביא בכמה תורות, בתורה רישנון, בעוד כמה תורות, תורה סמכזיין, תעניינה ועוד, שאת מאמר חז"ל, ושבו יעבים אחר הגשם, דורשים חז"ל, זה הרעות שהולך אחר הבכי. אז הכוונה פשט הגמרא, שכשאתה בוכה, אז נחלשת לך הראייה, כי כביכול הבכייה מזיקה לראייה. אבל רבינו מדקדק את לשון הגמרא שהראות הולך אחר הבכי, הכוונה שהראייה הולכת בבכייה, הכוונה היא הולכת אחריה, הכוונה היא נכנסת בתוך הדמעות, כוח הראייה נכנס בתוך הדמעות. כשאדם בוכה על משהו, אז הכוח ראייה שלו נכנס בדמעות. ורבינו מביא את זה בתורה רישנון, למדנו את זה כבר פעם, שיש, כתוב אצל חזקיהו, ויבק חזקיהו בכי גדול. למה הוא בכה בכי גדול? אותו דבר אצל דוד המלך, גם כתוב, עד כי יגדיל. וזה בחינת ויבק חזקיהו בכי גדול, הנאמר בעת שחלה. בכי גדול דייקה, כי המשיך לתוך הבכי את הרעות וההשגחה, שזה בחינת גדול. בחינות תפילה כאן נזכר להן, וזה מה שנאמר בדוד. בעת שבחל צערו הדוד הגדיל, שהגיע בחייתו לבחינות השגחה, בחינות גדול כנזכר להם. כי על ידי ההשגחה ניצולים מכל מיני צער ואיסורים כנזכר להם. אז עולה מתוך כותלי הדברים, שכשהאדם בוכה על משהו,
על ידי זה הוא זוכה לעורר את הדמעות של השם יתברך. מה זה הדמעות של השם יתברך? אז רבינו לפני כן בתורה רשנון מביא את הגמרא בברכות, וזה פירוש מה שהשיב עובד תמיה לרב קטינה. רב קטינה שאל את עובד תמיה, זה אחד שהם איזה מחשב, הוא שאל אותו מה היא גואה, מה זה צונמי. אז הוא אמר לו, בשעה שהקדוש ברוך הוא זוכר את בניו שהם שרויים בצער בין העקום, מוריד שני דמעות לים הגדול וקולו נשמע מסוף העולם ועד סופו. היינו, כשהקדוש ברוך הוא זוכר שהם שרויים בצער בין העקום, בין העקום דייקה, כי זה עיקר הצער, מה שהם שרויים בין העקום ולמדו מהם, זה עיקר הצער, מה שלמדנו, מה שאנחנו נדמנו לגויים ירחם השם עלינו, ונפלו מהדעת של הקדושה ותולין במזל בטבע, שוכחים את האמונה, שוכחים את הביטחון, אדם חיים חיים טבעיים, חיים גשמיים, וזה עיקר הצער שלהם, זה גורם לנו את כל הצער ואת כל האיסורים, זה שאנחנו נפלנו מהאמונה ונפלנו לטבע והשגחה, כמו שדיברנו על זה קצת שבוע שעבר. ואזי מה עושה השם ברוך הוא כשהוא רוצה לרחם עלינו, רוצה להשגיח עלינו בהשגחה פרטית, להושיע לנו מכל צרינו, ואזי מוריד דמעות, היינו שממשיך עליהם השגחה, כי דמעות במבחינות השגחה, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה פסוק ושבו יהבים אחר הגשם, זה הרעות שהולך אחר בכי. נמצא שהדמעות הם לוקחים חלק הרעות והרעות נמשך לתוכם, נמצא שהדמעות הם חלקי ההשגחה והרעות, כי הדמעות לוקחים הרעות כנל, וזה מוריד שני דמעות, היינו שממשיך חלקי ההשגחה. וכשאנחנו בוכים בתפילה או בוכים בתיקון חצות או בוכים בתשעה באב, או כל אחד שהוא בוכה בשעת צער שיש לו, בשעת איסורים, האדם לא יודע, אבל אבל גם דיו לא חזי, מזל לחזי, המזל שלנו כן יודע למה אנחנו בוכים, כי אתה עושה בהתערות הדינתתא שלך, שאתה בוכה, אתה רוצה לעורר שגם בשמיים יבכו עליך, דיינו שימשיכו את הרעות עליך, להמשיך השגחה פרטית, וזו הסיבה שבוכים בזמן שיש אדם שנפטר, למה בוכים עליו? הבכייה זה חוץ מהצער, יש בזה גם שיהיה השגחה מיוחדת על הנשמה של אותו נפטר, לכן יש עניין כן לבכות ממש, לבכות על האדם זה לא סתם יש דין לבכות, כל הבוכה על אדם כשר, חז"ל מפליגים בשבחו, למה? זה חסד גדול עם הנפטר כשאתה בוכה עליו, מי שזוכה לבכות, למה? כי אתה ממשיך עליו השגחה פרטית, עכשיו הקדוש ברוך הוא משגיח עליו, אתה גורם בהתערות הדלתתא שלך שאתה בוכה עליו, שגם השמיים יבכו, דהיינו, ישגיחו עליו השגחה פרטית להציל אותו מכל מבקשי רעתו, מכל הקליפות שעכשיו הוא נמצא איתם בדין ודברים, כל המעשים שהוא עשה, יש איתו עכשיו בלגן, הוא צריך שמירה עליונה, אתה יודע שאתה בוכה עליו, גם שמיים נמשך השגחה פרטית עליו. אז זה העניין גם כן, זה חלק מהעבודות של החודש הזה, שזה גרמה, נגרם אמנם, מה שדיברנו שבוע שעבר, הם בחו בחייה של חינם, כי הם לא היו צריכים לבכות, כי ארץ ישראל זה מקום ההשגחה הגדול, אבל כיוון שפגמו בזה, אז שרוצים עכשיו חזרה להמשיך את השגחת השם באח עלינו, צריכים לעשות, אקבל לכם בחייה לדורות שהקדוש ברוך הוא אמר, אבל ולכן הזוהר הקדוש אומר, הפסוק אומר, יש כאילו גם גואה, זה לא... יש, אבל שם זה גוי מסוים. לא, כאילו יש כאילו גואה, יש כאילו מקום באודו שיש, כאילו שם... משיכה לשם, כאילו הולכים לשם. אבל פה בגמרא זה לא הגמרא, הכוונה שגמרא זה סוג של קישוב, של מחשבים. זה צונמי, שם זה פשט זה צונמי. גואה זה רעידת אדמה של צונמי. אבל שוב, נחזור לעניין, כשאדם... בחרו בחייה של חינם, אבל הנביא בירמיהו אומר, בבכי יבואו ובתחנונים הובילם. דהיינו, שהדרך לצאת מהגלות זה על ידי בחיות ותחנונים. אבל איזה בחיות? איזה בחיות אתה צריך לבכות כדי לצאת מהגלות? למה צריך דווקא בחיות? אז דיברנו על זה כבר, כיוון שכל הגלות זה בכוח הדמעות של עשיו. עשיו בחר, הוא קיבל את המלכות עלינו.
אם אתה רוצה לסלק את עשיו, אתה צריך להשתמש באותו חומר. בדמעות גם כן. אבל פה מגיעה הנקודה החשובה. זה מציאות, אומר הנביא, שהגאולה תבוא בבחיות ותחנונים. אבל על מה תבכה, זה תלוי בך. אם אתה חכם, תבכה על זה שיש ריחוק מהקדוש ברוך הוא. תבכה על זה שאתה רחוק. תבכה על זה שאתה נפלת בתאבות. תבכה על זה שיש לך מידות רעות. תבכה על זה שאתה מקל לחפש קרבת השם, בכי של געגועים. תבקש שהקדוש ברוך הוא יקרב אותך. תבכה על חורבן הבית. תבכה על הריגת הצדיקים. תבכה על המציאות של עם ישראל. אם לא תבכה את זה, אז ירחם השם. בכי צריך להיות, אז יגיע בכיות אחרות. לכן זה העבודה של החודשים האלו, זה איך ממתיקים את הגבורות הקשות של החודשים האלו. זה על ידי שמשתתפים. לא קל לבכות על חורבן הבית. למה? כי אנחנו כבר בגדר מחוסרי הכרה. אין לנו הכרה מה זה בכלל בית המקדש, מה זה נשמה, מה זה יהודי, מה זה תורה, מה זה תפילה, מה זה מצוות, מה זה מידות טובות. כל הדברים עלינו בעינינו זה כבר מעומק עומק הגלות, אנחנו מחוסרי הכרה. לכן מה פעם כל יהודי פשוט היה תופס, היה נזכר בירושלים, היה נזכר בחורבן, היה יכול להוריד דמעות כמיים בלי שואל. להוריד, היה מוריד נחל של דמעות, זה לא היה קשה לאף אחד לעשות את זה פעם. היום אנחנו כל כך שקענו בבחינה של שכחה, שהסדרה המתגברת והולכת, אז קשה. אבל כמו שכתוב בהלכה, גם מי שלא יכול לבכות, שיעשה קול של בכי. תעשה התעוררות, תתפלל עם מנגינה של בכי לפחות. תעשה משהו. אם תזכה וגם יצא לך כמה דמעות, תשמח על זה מאוד, כן? כי זה הכלים, הכלים של הגאולה. יש את השיר של, ששרים, שכל דמעה היא אבן בבית המקדש, כן? אז אמרו לי שהמקור של השיר הזה זה הרמק. שהרמק כותב את זה, שהדמעות שבוכים, זה האבנים שבונים את בית המקדש השלישי. תבדי, אם זכית להוריד דמעות על יהודי שנמצא בצרה, על איזה קרוב משפחה שאתה רוצה שיחזור בתשובה, על המציאות של עם ישראל שנמצאים בחשיכה, תשמח, כי זה מה שבונה את עם ישראל. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. אז אמרנו כבר הרבה פעמים, חז"ל לא אומרים יזכה לראות בשמחתה. זוכה כבר עכשיו, אתה כבר תזכה לדעת רוחנית. וכל מי שיש לו דעה כאילו נבנה בית המקדש בימיו, אתה תזכה לזיכרון לקדושה, אז כבר אתה שייך למציאות של גאולה. ולצערנו היום צריך לשים לב שהרבה פעמים אדם לא שם לב. אנחנו שומעים לפעמים דברים, אז אנחנו כביכול, אני נמצא במקום טוב, אני שומר תורה ומצוות, אני לומד, אני מתפלל, אני משתדל, האחרים לא מעניינים אותי. ואם הוא קצת יותר רחוק, אז בכלל אני כבר יכול לסנוע אותו ממש סינה. זה לא הדרך לסנוע את האחרים. אני גם נכשל בזה, אני גם הרבה פעמים נכשל חלילה בדבר הזה. אבל זה לא הדרך, כי הכאב הוא כאב באמת. וזה כואב, וזה מעורר עצבים. אבל פה עוד פעם מגיע אותו הבחנה בדיוק. מתעורר בך כוח, תפנה אותו כבר לכיוון החיובי. תפנה אותו לתפילה. אל תפנה אותו לכללה, תפנה אותו לתפילה. תתפלל עליו שיחזור בתשובה. תתפלל השם לך, תראה, תגיד השם לך, תראה מה הסדרה אחר עושה לעם ישראל. תראה מה הסמך מהם עושה לנו, תגיד הקודש ברוך. במקום להתעצבן על השני, תעבור את זה לתפילה, וזה קשה לנו. למה? כי היה לי מידות טובות. אם היה לי מידות טובות, אז פשיטה שהייתי רואה בן אדם שיש לו בעיות, הייתי מתפעל עליו שחזור בתשובה. הייתי מכוון בתפיית 18, אולי במחיי המתים, שכל הרשעים שהם מבחינת מתים, שם קדוש ברוך הוא יחיה אותם. כשהייתי אומר, השיבני אבינו לתורתך, לא הייתי אומר, השיבני אבי לתורתך, הייתי מכוון השיבני,
שכולנו ביחד, תחזור, תחזיר את כולנו, וקרבנו כולנו ביחד. סלח לנו, אז כולנו ביחד, אני לא מדבר בשם עצמי, אני מדבר על כל עם ישראל. גם על אותו אחד שעכשיו בדיסנגוף בתל אביב, גם עליו אני מדבר. וגם על אותו אחד שאוכל קוקוס בתאילנד, גם עליו אני מדבר. וגם אותו אחד שמאשר בהודו, גם עליו. וגם אותו אחד שמריח בקולומביה, גם עליו אני מתפלל. מה זה משנה אם הוא נמצא במערב הפרוע או במזרח הרחוק? זה לא משנה איפה הוא נמצא, זה לא משנה באיזה תאוות הוא נמצא. אולי הוא נמצא עכשיו בפתיה, מקלקל את כל מידותיו, משחית את כל נשמתו. אז מה, אבל כשאני אומר השינינו, אני לא חייב לדבר רק על עצמי. אני אדבר על כולנו ביחד. כשאני אגיד רבע עניינו, אני אגיד הקדוש ברוך הוא, תראה את העניות שלנו. תראה לאיזה דרדור נפל כולנו. זה לא אני, זה לא רבע עוני. רבע עניינו, כולנו, כולנו כאחד יחד נפלנו והתרסקנו. זה יותר, זה פחות. אבל הריסוק שלנו די קרוב אחד לשני ביחס לרשב"א, ביחס לרמב"ם. הריסוק שלנו די קרוב, שלי ושל אותו אחד שנמצא עכשיו בפתיה. אז כשאני מתפלל, אני כועס. תכעס על היצר הרע, תכעס על הבן אדם. תכעס על הסמך מב שככה עשה לנשמות ישראל, ותתפלל הקדוש ברוך הוא, שיוציא אותנו כבר מעומק הגלות הזאת. אז זה, בבכי יבואו ובתחנונים מובילים. לקחת את הבכיות, לקחת את התחנונים, ולשים אותם במקום הנכון. זה עצמו עוד פעם, זה עוד סוג של חיזוק, של עין טובה, שצריכים לחזק אותה דווקא מחודשי תמוז ואב. אז העניין של עין טובה, זה עניין של לבכות, להוריד את הדמעות, להמשיך את השגחת הרעות של הקדוש ברוך הוא עלינו. ועל ידי זה, כשאדם עושה כך, אז הוא יכול לזכות באמת להמתיק את הדינים והגבורות הקשות מעל עם ישראל. כי בחודשים האלו עשיו רוצה להגיע, אומר, כאשר תריד, הם... והוא דואג גם להוריד לנו, צריכים אבל להעביר את הכל חזרה אליו, להגיד הקדוש ברוך הוא, זה לא של עם ישראל, זה שלהם, זה לא שלנו. כמו שהרב אמר בשבת, הוא דיבר על העניין של אסתר המלכה, הוא אמר שכתוב בפסוק, אבונה, חטאה באה, אבונה באה, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא סולח, אז הרב אמר שכתוב את המילה אבונה וחטאה, זה בלי מפיק אי, למה? כי כביכול אומרים לקדוש ברוך הוא, נכון שיש לי אבון, נכון שיש לי חטא, אבל זה לא שלי. זה לא ממני הגיע, לא אני הריתי וילדתי את העבירה, את האבון והחטא הזה. זה של היצר הרע, הוא הכשיל אותי, זה לא שלי. לכן אנחנו אומרים גם כן, זכור את אשר עשה לך עמלק, אחד מהנקודות, אחד מהפירושים היפים ששמעתי על זה, זה זכור את אשר עשה לך עמלק. היצר הרע אומר לך, אתה עברת עבירה. אתה לא שווה כלום. אתה צריך להגיד לו, אתה אומר לך התורה, מה אתה צריך לזכור? אתה שעשה לך המלאק, לא אתה עשית את זה. אשר קרה בדרך, נפלת לפגמי. נכון? זה לא שלי אבל. זה שלו, זה לא שלי. מי? קרה, רש"י אומר לשון קרי. שון פגם הברית ירחם השם. זה שלי? לא, זה לא שלי. מי זה? אשר עשה לך המלאק, זה של המולק. זה לא שלי. אדם צריך לזכור את זה, אז הרב אמר את זה בשבת, שזה מה שכתוב אצל אסתר המלכה. כתוב, הזוהר אומר, שהייתה שולחת שידה. מה הכוונה הייתה שולחת שידה? הרי הגמרא אומרת, ודאי, שהייתה צריכה להיפרד ממרדכי היהודי. למה הייתה צריכה להיפרד? כי נכנסה לה ברצון, כאשר עבדתי, עבדתי. כמה שנכנסה ברצון, זה לא היה באונס, היא נאסרת למרדכי היהודי. ולפני כן כתוב שהייתה תובלת. תובלת ויושבת בקוש מרדכי. זאת אומרת, מה שמה בגמרא? שהיה שמה בעולם המעשה היה פגם. אז בשלום לא פגם, הכוונה היה, היה שמה מעשה. הזוהר אומר אבל שהייתה שולחת שידה. לפי הזוהר, לא היה מעשה. מה הכוונה? אז הרב הסביר שפשיט השן מחלוקת בין הזוהר והגמרא. ודאי ששתיהם עודים של עולם המעשה, ודאי שהייתה עם החשברוש. ושתיהם עודים של מעשה היא שלך שידה. מה הכוונה לשלוח שידה? שלחתי את הגוף בלי את הנשמה שלי. אני לא הייתי שם. הגוף היה שם, אני לא הייתי שם. זה המהלך של אסתר. רבינו מביא כזה דבר בתורה סמכתת. הוא אומר את זה שיכול להיות מציאות שמסלקים את כל ה...
בחינה רוחנית מהבחינה הגשמית. אני קורא לזה אומנם בהקשר למשהו אחר, אבל אני מביא רק את הלשון. ודע שלפעמים אף שנוטל ממנו ממון, אם כל זה לא יזיק לבנה ולא יחסר אור נפשה, כי ברוחניות הנפש מרגשת הכאב והצער הגדול שיש לה, כשזה הגזלן, שהוא כמו רוצח נפשות ממש, בא לחסר אורה ולגזור נפש בניה, אבל כן היא מצמצמת אורה וממשכת ומחבצת עצמה ומקבצת לעצמה חלקי נפשה, כדי שזה הגזלן לא יוכל לנהוג ממנה ולחסר אורה, עד שלפעמים לא יוכל הגזלן להתגבר עליה לקבל מאורה. דף שגזל ונתן לממון ממנו, עם כל זה כבר התגברה הנפש וצמצמה ומשכה וקיבצה אורה ולא הניחה לקבל מאורה. שם הרבינו מדבר על ממון, שהנפש של האישה ממנה מגיע השפע של הממון, אז הנפש של האישה מתלבשת בכסף של בן אדם, ושגוזלים לאדם כסף נמצא שגוזלים את נפש אשתו בגזלת הכסף. אז זה אמר רבינו שלפעמים הנפש מרגישה שרוצים לקחת את הכסף ורוצים לגזול אותה, אז היא מקבצת את עצמה ומצמצמת את עצמה ומוציאה את עצמה מאותו ממון. ואז אפילו שגזלן לקח את הכסף, הוא לקח, אומר רבינו, וזה הממון שלקח הגזלן, כבר אינו ממון כלל, רק אפרה בעלמא מאחר שאין בו אור כלל. והממון הזה הוא בבחינת אפרות זהב. למה? כי מרוב שהיא צמצמה את עצמה מתוך הכסף, אז מילא הכסף נשאר בלי אור נפשה של האישה. אמר, אז הרב הסביר שזה הבחינה של אסתר המלכה, ששדה שלך הכוונה שהיא צמצמה את עצמה כל כך, עד שכשהחשבי הושעיהו היה עם גוף מת כביכול, הוא לא היה איתה, האסתר שלה לא הייתה שם. זה היה חלק גשמי, גוף גשמי שהיה שם בארמון, היה איזה גוף גשמי בארמון, אבל אסתר, כל האסתר שלה לא הייתה שם, היא הייתה במקום אחר, היא צמצמה את עצמה מהגוף שלה כביכול, נשאר רק השינדלת של הגוף נשאר, זהו, חוץ מזה לא נשאר כלום. ובזה היא הצילה את כל עם ישראל. למה? כיוון שמה היה העונש של עם ישראל? שנהנו מסעודתו של אותה רשע. כשאסתר המלכה הראתה שיכול להיות מציאות כזאת שרק הגוף עושה את הפעולה והנשמה לא נמצאת שם, בזה היא הצילה טוב על כל עם ישראל. שאף פעם שהם נהנו מסעודתו של אותו רשע, זה לא היהודי שבהם נהנה, זה השד שבהם נהנה. ממילא אין מה להניש אותם, כי הם לא נהנו באמת מסעודתו של אותו רשע. זה הלימוד זכות שהיא עשתה, וזה בעצם הלימוד זכות שבעצם כל אחד יכול לעשות את כל אחד מעם ישראל. כשאתה בוכה לקודש בור הוא ואתה מבין, אתה מפריד, אתה מסתכל בעין טובה על כל יהודי ואתה אומר לקודש בור הוא, הסמך מהם הכתיע אותו, סמך מהם הכתיע אותי, תראה מה הסמך מהם עושה לעם ישראל. אז הצורה הזאת שאתה מגיע לקודש בור הוא מבקש רחמים על עם ישראל, אתה מפריד את עם ישראל מכל העבירות, אתה משאיר את עם ישראל בלי עבירות, הם נשארים בלי שום פגם ועוון, כי כל העוונות זה שייך רק לשינדלת שלהם, זה לא שייך לעם ישראל כבר. וזה בעצם מבטיק את כל הגבורות, כי כל הגבורות שהיצר הרע מגיע ואומר, תראה הם עברו עבירות, תראה הם פגמו, תראה הוא עשה. אבל אם אתה אומר, אתה מצליח לעורר על ידי עין טובה, על ידי שאתה בוכה על עם ישראל, מתפלל על עם ישראל, מבקש על עם ישראל ולמד זכות על עם ישראל, אז אתה מגלה שבעצם עם ישראל הם נקיים וטהורים, הם עדיין יונתית המתאים שלא עוזבת את בן זוגה. אי הוא עשה מעשה, זה השד שבו עשה את המעשה, זה הסמך מהם עשה את המעשה, שעשה לך המלאק, המולק עשה את המעשה, זה לא אני עשיתי את עם ישראל, אני לא עשיתי את המעשה הזה, עם ישראל לא עשה את המעשה הזה. אז על ידי הדברים האלו, הלימודי זכות האלו, אפשר להמשיך עלינו השגחה פרטית שהקדוש ברוך הוא ירחם על כל עם ישראל וימתיק מעלינו את כל הדינים והגבורות הקשות. נמשיך עוד קטע קטן שממשיך בתורה נ"ד רבינו. אחרי שרבינו אומר שצריך להישמר מרע עין, אז באות אי רבינו אומר, וצריך לשמור את העין מכוח המדמה. ואפילו משהו טוב עין צריך לשמור מזה. כמו שאנו רואים, כי אפילו שיש לו ראייה יפה, יכול לטעות על ידי שרואה מרחוק, ונדמה לו להפך מן האמת, על כן צריך שמירה יתרה לזה. לפעמים אדם טוב עין, אבל המדמה, היצר הרע עושה עליו סיבוב, בדמיון הוא מטעה אותו. והכוח המדמה בא על ידי לשון הרע, כי כוח המדמה הוא כוח הבהמיות, כי גם הבהמה יש לזה הכוח המדמה. והמוציא דיבה, כשדבר לשון הרע,
הוא נופל לבהמיות, ולכן הוא נופל לב, ועל כן התגבר עליו כוח הבדם ושהוא כוח הבהמיות, כי מוציא דיבה הוא כסיל. כשהדעת הסתלק ממנו, נופל מאהבת השם יתברך, ונופל לאהבת הבהמיות בבחינת כי אתה דעת מאסת והמסך מכהלי, ורבינו ממשיך עם העניין הזה. את זה אני רוצה רק לקשר גם בפרשת השבוע שלנו, שזה בעצם המרגלים היה להם שהם דיברו לשון הרע לארץ, הוציאו דיבת הארץ, וראו, היה להם עין צרה על ההתנסות כמו שהזוהר אומר. רש"י בתחילת הפרשה אומר, על ויקח קורח, מה ראה קורח? קורח שפיקח היה. פיקח היה, הכוונה היה לו עין פקוחה. הוא ראה טוב מאוד, הוא ידע. הוא ידע מה קורה. מה אומר לנו רש"י? עדיין יש מציאות שנקראת אינו התעתו. יש טעויות, אפשר לטעות. מה הטעות? ראה, הוא ראה כל מיני דברים. אינו התעתו. גם בתוך הקדושה צריך תמיד להיזהר, אפילו בתום עין, צריך להיזהר לפעמים כוח המדמה. אדם צריך לעשות בדיקה, אחרי בדיקה תמיד שהיצר אורה לא נותן לו, לא מטעה אותו, לא נותן לו כוח של מדם. איך? אז רבינו אחר כך אומר שזה נעשה על ידי שמחה. כשאדם בשמחה, אז הוא יכול, אדם מתבודד, על ידי התבודדות, אדם יכול להגיע לזיכרון לקדושה, לטוב עין, להינצל מכוח המדם. זה הכל תלוי בעבודות של תפילה והתבודדות, זכירה נגילתי בלילה, אם בבי השיחה, ויחפש מוחים. אבל שוב, החודשים האלו, הפרשיות האלו, כולם מחזקים אותם, ובעזרת השם שנזכה להתחזק בטוב עין על כל עם ישראל, להתפלל על כל עם ישראל, בעזרת השם, שיהיה לנו חודשים טובים ומבורכים, בלי שום צרות ובעיות ומועקות, ושאר מרין בשין רק שמחות וברכות וכל טוב סלע. רבי חנניה בן עקשיא אומר.